הפלפל ללא הגדלה. רואים את הכתמים בפנים, הכתמים מראים שיש חרקים, אבל לא רואים את זה בלי שאנחנו נשקף אותו. אני אדליק את השולחן אור כדי שנוכל לראות את החרקים, אבל אפשר לשקף אותו גם במנורה או גם בדברים כאלה. צריך לדעת שיש כתמים כאלה, חייב להיות חרק. עכשיו הדלקתי את השולחן אור. זה אני אראה לכם, הנה תסתכלו את שתי הפסים הקטנים האלה. אני אזיז אותו. הנה הוא הולך בלי עוד שאני נוגע בו. זה אחד. כאן יותר גדול קצת. שימו לב איך אני מזיז אותו. איך שהוא הולך. יש פה בפלפל לפחות 7, רק הם מתחבאים, קשה לראות אותם. בלי שיקוף. לא בזהים אותם אפילו עם תאורה חזקה, אני אפילו אדליק את הפלש, שימו לב בקושי. עכשיו אני אראה לכם אותם בהגדלה גם, אני אגדיל אותם. זה הטריפסים בהגדלה. רואים את השיקוף שלו באור. אני אכבה את האור, עכשיו אני פשוט בעבודה במטבח לכם כל הרעשים. אני אכבה את האור, תראו את ההבדל. ותראו את זה עם האור, שזה משקף אותם. ממש, ראיתם את הגודל שלו ברגיל, תראו אותו בהגדלה הגדולה.